לוקח את הכדור לג'ון אושי. ז'וטאוטס יכול לבעוט לעבר השער. 2-0! 2-0! אדיר של ז'וטאוטס. עכשיו יש לך בעיה סגי. איזה גול יותר יפה של ז'וטאוטס. איזה גול, ריבונו של עולם. איזה גול. תראה לך שהכדור היה נופל לז'וטאוטס על הרגל הטובה. עכשיו למכבי חיפה אסור להפסיד, אסור לשמוט את הניצחון הזה. ז'וטאוטס מכניע את ריקרדו אל בין החיבורים. 2-0 אדיר למכבי חיפה. איך הולך הכדור הזה למקום הנכון? יעקובו עוד לפני שהוא מחליף את הנעליים הוא חוטף את הכדור הזה, הוא נותן לז'וטאוטס. גבירותיי ורבותיי, 2 ירוק, 0 אדום. אבל מנצ'סטר יונייטד יוצאת עכשיו כאשר סולשר מתמקם לו במרכז הרחבה, רוצה את הכדור, יונייטד יש לה רק קרן. עכשיו